שאלה 5 במודל מתכונת, תלמיד מחזיק מד כוח שקשור לקופסה עמוסת משקולות, תלמיד מושך את הקופסה במעלה מסילה משופעת שנטויה בזווית של 10 מעלות. מיקום הקופסה נמדד באמצעות חיישן, בצד ימין, מסת הקופסה 1.89 קילוגרם, ויש לנו מקדם חיכוך קינטי שאנחנו לא יודעים אותו מ-UK. כיוון החיובי הוגדר להיות במעלה המסילה מהחיישן והחוצה, כלומר ה-X שווה 0 נמצא פה, וזה הכיוון החיובי, הכיוון של ציר ה-X. הקופסה מתחילה ממנוחה, זה דבר חשוב, פה ב-X שווה 0.237, והוא מושך אותה עד X שווה 0.862 מטר, כמו שכתוב כאן, ואז היא נעצרת. עכשיו, למה זה חשוב שהיא מתחילה ממנוחה ומסיימת כשהיא נעצרת? בגלל שזה אומר שאנרגיה קינטית בהתחלה היא 0, ואנרגיה קינטית בסוף היא 0 גם כן. והגרף פה למטה מראה לנו את הכוח שהתלמיד הפעיל כפונקציה של המקום. אני רואה פה יש לי גרף של F כפונקציה של X, החל מ-X שווה 0.237 עד X שווה 0.862, ואז השטח מתחת לגרף הוא כמובן מייצג את העבודה. ואומרים לנו שהשטח, עבודת הכוח של התלמיד זה 3.75 ניוטון. זה העבודה שהתלמיד עשה, שהכוח של התלמיד הפעיל. שרטטו תרשים כוחות על הקופסה וציינו מי מפעיל כל כוח. אז את הקופסה, כוח המשיכה כדור הארץ, F זה התלמיד, נורמל זה המשטח, ו-FK זה חיכוך קינטי בין המשטח לבין הקופסה. אלה הכוחות. האם האנרגיה המכנית של הקופסה נשמר במהלך תנועתה במעלה המסילה? נמקור. אז נזכר שאנרגיה המכנית שווה, סליחה, אנרגיה המכנית כוללת, שווה לאנרגיה קינטית ועוד אנרגיה פוטנציאלית של קפיץ ועוד אנרגיה פוטנציאלית של גובה. עכשיו, אנרגיה של קפיץ אין פה בכלל, סבבה. אנרגיה קינטית בהתחלה הייתה 0 ובסוף היא 0, ולעומת זאת אנרגיה פוטנציאלית של גובה, כן, יש פה שינוי, בגלל שאני מזכיר שהוא התחיל, בגלל שיש פה זווית של 10 מעלות, הוא התחיל מ-X מסוים כאן, X0, וסיים ב-X1, יש פה דלתה X, אז הפרש הגובה, יכול להגיד שדלתה H חלקי דלתה X זה סין 10, כלומר דלתה H שווה דלתה X כפול סין 10, וזה כמובן שונה מ-0, ולכן יש פה תוספת אנרגיה פוטנציאלית של גובה, ולכן האנרגיה המכנית הכוללת לא נשמרה, כלומר התשובה כאן היא לא. עכשיו חלקכם עניתם שהתשובה היא לא, ואמרתם בגלל שיש פה עבודה של כוחות לא משמרים. עכשיו זה נכון שיש פה עבודה של כוחות לא משמרים, כוח שהתלמיד אפילו לא משמר וגם כוח החיכוך הוא לא משמר, אבל אנחנו לא יודעים להגיד בוודאות שעבודת כוח החיכוך שווה לעבודת שווה כאילו בגודל ומנוגדת בכיוון לעבודה של כוח החיכוך, ולכן או שהיא שווה או שהיא לא שווה, ולכן אנחנו לא יכולים להסתמך על הטיעון הזה כשאנחנו מנפקים את העניין הזה. אז פשוט צריך להראות שהדלטה, אנרגיה מכנית כוללת, כאן הדלטה הוא 0, כאן הדלטה הוא 0 לא היה, אבל כאן הדלטה שונה מ-0, כלומר ההבדל בין המצב בסוף למצב בהתחלה הוא לא 0, ולכן האנרגיה המכנית לא נשמרה. זה לגבי סעיף ב'. חשב את העבודה שביצע כל אחד מהכוחות הבאים במהלך תנועת הקופסה, הסבירו את שיקוליכם. אז עבודת הכוח שהתלמיד עשה, זה לפי הנתון, זה 3.75 ניוטון, שטח מתחת לגרף. עבודת כוח הנורמל, אז עבודת
כוח הנורמל היא אפס, למה? כי דלתה איקס הוא בכיוון הזה במעלה המישור, הכוח הנורמל הוא בכיוון הזה, ולכן אם יש ביניהם זווית של 90 מעלות, אז עבודה אפס, כן, עבודה שווה לכוח הנורמל כפול דלתה איקס כפול קוסינוס 90, וזה יוצא אפס, אז עבודת כוח הנורמל היא אפס. עבודה שעשה כוח הכובד. אז כוח הכובד עשה פה עבודה שלילית. אפשר לראות את זה בשתי דרכים. דרך אחת, זה כוח הכובד, MG, והזווית פה היא 100. למה הזווית היא 100? בגלל שהזווית ביחס למישור היא 90 ועוד 10 מעלות, אז זה זווית של 100. אז אפשר להגיד שעבודה של כוח הכובד שווה לכוח הכובד, MG, כפול דלתה X, שזה ה-X בסוף, פחות ה-X בהתחלה, כפול קוסינוס של 100, ואז נחשב את זה, M זה 1.089, G זה 10, פה זה 0 נקודה כמה? 862, מה זה היה פה? רגע, 0.862 מינוס 0.237 כפול קוס של 100, ובגלל שעבור זוויות שהן בין 90 ל-180 קוסינוס הוא שלילי, אז אנחנו מקבלים 1.089 כפול 10 כפול 0.837 פחות 0.862 פחות 0.237 כפול קוס 100. אנחנו מקבלים פה מינוס 1.18 ג'אול. זה דרך אחת לחשב את עבודת כוח הכובד. הדרך השנייה היא להגיד שבציר ה-Y, בציר הגובה, אמרנו שהדלטה H הוא, אמרנו 0.862 פחות 0.237, שזה כאילו הדלטה X כפול סין 10, שימו לב שפה זה סין, ואז כאילו בציר ה-Y זה היה, זה היה כיוון הכוח, וסליחה, זה היה כיוון התנועה, וכיוון הכוח MG הוא בכיוון ההפוך, ולכן זה כאילו גודל הכוח כפול המרחק כפול קוסינוס של 180. ובאופן מפתיע זה יצא אותו דבר, 1.089 כפול 10 כפול ההפרש הזה כפול סין 10 כפול קוס 180. ואז זה שווה לזה, מה שכתוב פה שווה לדבר הזה, וסין 10 כפול קוס 180, גם אם הוא לא, זה שווה לסין 10. זה 0.17, קוס 180 זה מינוס 1, אז זה מינוס 0.17, וקוס 100 זה מינוס 0.17 גם כן, זה יוצא אותו דבר. בכל מקרה עבודת כוח הכובד היא עבודה שלילית. בסדר, כאשר אנחנו מעלים משהו למעלה עם כוח F, אז אנחנו עושים עבודה חיובית, אבל כוח הכובד עושה עבודה שלילית. ועבודת הכוח השקול. אז עבודת הכוח השקול שווה לשינוי באנרגיה, נכון? לפי משפט עבודה אנרגיה, עבודה של הסיגמה F שווה לדלטה באנרגיה הכוללת. אז הדלטה באנרגיה הכוללת זה האנרגיה הכוללת בסוף מינוס האנרגיה הכוללת בהתחלה. עכשיו שוב, בגלל שהוא התחיל במנוחה וסיים במנוחה, אז אנרגיה קינטית לא השתנתה, ואנרגיית קפיץ אין פה, אז הדבר הכי שהשתנה זה אנרגיית הגובה. אז בעצם זה MG כפול דלטה H, כן, הפרש הגבהים, אז פה זה MG כפול H0, ופה זה MG כפול H1, ואז ההפרש ביניהם זה MG כפול דלטה H, ואז באופן לא כל כך מפתיע, זה יוצא 1.18 ג'אול, זאת אומרת זה יוצא בדיוק הפוך, כן, כי זה כאילו אני יכול להגיד, הסיגמה F, העבודה, זה כאילו הסיגמה F בציר ה-Y,
ולכן העבודה של הכוח השקול זה בעצם מה שגרם לשינוי באנרגיית גובה, וזה 1.18 ג'אול. עכשיו אומרים, מתוך הדבר הזה חשבו את עבודת כוח החיכוך. אז איך אני אעשה את הדבר הזה? אני יודע עוד פעם שעבודה של הכוח השקול שווה לשינוי באנרגיה הכוללת, במקרה הזה זה 1.18 ג'אול, וממה מורכבת עבודת הכוח השקול? מעבודת הכוח של התלמיד, סליחה, לא סיגמה, אלא מ-W, מעבודה של הכוח של התלמיד, ועוד עבודת החיכוך הקינטי שאותו אני לא יודע, ועוד עבודה של כוח הכובד שאותו אני כן יודע. במילים אחרות, 1.18, שזה זה, שווה לעבודה של התלמיד, ועוד עבודת כוח החיכוך שאותה אני מחפש, ועוד עבודה של כוח הכובד. נעשה את החשבון, מכך נובע שעבודת כוח החיכוך, אני אעביר את הכל אגף, אז אני אקבל 1.18 כפול 2 מינוס 3.75. וזה יוצא מינוס 1.39 ג'אול. עבודה שלילית, זה לא צריך להפתיע אף אחד, כי כוח החיכוך הוא בזווית של 180 מעלות לכיוון ההתקדמות, ולכן קוסינוס של 180 זה מינוס 1, ולכן עבודה היא שלילית, אז מינוס 1.39 ג'אול. עכשיו צריך לחשב את מקדם החיכוך. אז מקדם החיכוך, אז אני יודע שכוח החיכוך כפול המרחק שווה לעבודת כוח החיכוך. מצד שני, כוח החיכוך שווה למיו כפול N. אז מיו כפול N כפול דלטה X לעבודת כוח החיכוך שווה לדבר הזה, את זה אני יודע. ו-N שווה ל-MG כפול קוסינוס 10. כלומר, מיו MG קוס 10 כפול דלטה X. וזה אני משווה ל-WFK. אז אם נצא לבודד את מיו, אז מיו שווה ל-WFK עבודת כוח החיכוך לחלק ל-MG קוס 10 כפול דלטה X. נציב פה את הכל. זה מינוס 1.39 לחלק ל-1.089 כפול 10 כפול קוס 10 כפול, עכשיו פעולם הזה מינוס רגע בוא נראה, סליחה, עבודת כוח החיכוך, כן, פה אני צריך גם קוס 180 כמובן, ואז זה נותן לי פה מינוס גם פה. ואז זה מסתדר, קוס 10, ופה הדלטה X זה 0.862 מינוס 0.237, ואם אני מכניס את הכל למחשבון, יוצא שם יושבה 0.207. אז עד כאן לגבי השאלה הזאת.